מדהים לראות כיצד דברים שמסתובבים ברשת כבר חודשים ושנים מקבלים ביממה האחרונה משמעות אחרת לגמרי. הנה, כמו הקטע הקצר הזה מרעיון של יאיר לפיד ערב בחירות 2015, לפני 3 שנים, קצר וחד, לא נגענו. אני אעשה כל דבר שאני יכול כדי שבנימין נתניהו לא יהיה ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל. מוכן לעשות הכל כדי שבנימין נתניהו לא יהיה ראש ממשלת ישראל. האם המשפט הזה הוא להט פוליטי לגיטימי ערב בחירות, או יותר מזה, תשפטו בעצמכם. ואיך לשפוט את הפוסט הזה של מרב לפידות, היום דוברת המשטרה, בעבר דוברת משרד האוצר תחת לפיד כשר, אבל תמיד נלהבת? מה זה נלהבת? יאיר, אנחנו כמה חבר'ה שעוקבים בדריכות אחרי הקמת הממשלה, רוצים לחזק אותך. כתבה בדף הפייסבוק של לפיד ב-2013, אנחנו איתך עד הסוף. ואם יהיו שוב בחירות, אני בטוחה שתקבלו אף יותר. נבחר בכם שוב ושוב, אל תיכנו. אנחנו מחזקים אתכם. ההצלחה שלכם היא הצלחה שלנו לשינוי אמיתי וסיכוי אמיתי לחיות שפוי במדינה הזאת. אנחנו איתך. לפידות ולפיד, ומה אתם אומרים על הידיעה הבאה בעיתון מחודש יולי 2004? מילצ'ן קרוב להשתלטות על זכיינית ערוץ 2 רשת, יוזם העסקה הוא יאיר לפיד, שגם צפוי על פי הידיעה הזאת מאז לזכות בתפקיד ניהולי ובמניות. הנה, תראו כיצד הכל מתערבב בהכל גם בימינו. דור מימון, כתבת המשפט של גלי צהל, מצייצת אתמול שעורך הדין בועז בן צור, שמייצג מתחילת החקירה את ארנון מילצ'ן, הוא במקרה גם היועץ המשפטי של יש עתיד. הערב אנחנו מגלים שיאיר לפיד עד מפתח בתיק 1000, מטעמו של עורך הדין בן צור נמסר שהוא ממש לא ייעץ ללפיד בעניינים הקשורים בפרשה. אי אפשר להיות ראש ממשלה, שר חוץ ושר הבריאות, בזמן שאתה מבלה את עיקר זמנך עם עורכי דין ובתגובות לתקשורת. אי אפשר לייצג אותנו בעולם, כשכל מנהיג זר שאתה פוגש יודע שאתה מואשם בעבירות חמורות. לטובת אזרחי ישראל, ראש הממשלה צריך לעזוב את תפקידו. זה יאיר לפיד היום. אז האם תפקודו של ראש הממשלה מושפע מהחקירות או לא מושפע מהחקירות? האמת שיאיר לפיד הצליח לבלבל אותנו קצת. הנה דברים שהוא אמר רק שלשום. אין לי ספק שאתה יודע, ירדית נתניהו, אני ריבוע פוליטי המרכזי, ועדיין אני אומר לך שאין לי ספק שהשיקול שלו הוא שיקול של מה טוב למדינה בתחומים הביטחוניים. אני לא מעלה על דעתי שמשפיע עליו העניינים הענייני החקירות. במצב החקירות הקיים עם המלצות שמתגבשות, יש לו תוקף מוסרי לקבל החלטות ביטחוניות בגבול הצפוני? הוא ראש הממשלה נבחר, יש לו, השאלה שאותי לפעמים מדהיגה אם יש לו זמן או מבחינת העיסוקים שלו. אבל להבדיל ממנו, בזמנו במצב דומה הוא טען שאולמרט לא יכול להמשיך להיות ראש ממשלה. אני להבדיל ממנו אומר, אני לא מעלה בדעתי שמבחינה ערכית או אחרת הוא לא עושה החלטות שהן רק לטובת מדינת ישראל. אבל עזבו הכל, ידיעות מהארכיון, יאיר לפיד היום, יאיר לפיד שלשום, עכשיו הכל מונח לפתחו של היועץ המשפטי לממשלה שיצטרך להכריע, והמשטרה מצידה בטח תשמח לסייע לו בכל דבר שתידרש. הנה, כבר היום, ממש היום, מתנדבת המשטרה לעשות עוד משהו, משהו שבטח יסייע ליועץ לקבל את ההחלטה הנכונה. בהמשך להחלטת בגץ בעניין ההפגנות בפתח תקווה, אישרה המשטרה למפגינים להגיע במוצאי השבת הקרובה עד למרחק של 120 מטר מדירתו של מנדלבליט כבר במוצאי השבת הקרובה. מני נפתלי מבקש את זה כבר הרבה זמן הוא מבקש, אבל הנה היום, במקרה, ממש במקרה היום, החליטה המשטרה להיענות לבקשה. אז והיום, הכל מקרי בסיפור הזה, כבר אמרנו?